ליאב ג'אמפי, זובלוב חנות המפעל, בתחום כבר קרוב ל-16 שנה. אנחנו בסביבות 4-5 אנשים במשמרת, שמאכילים קרוב ל1,000 אנשים בשבוע. כמויות ממש גדולות, הרבה אנשים עוברים פה, יש לנו הרבה תעסוקה. הוורסיו קוקינג סנטר עשה את ההבדל, הרבה יותר קל להתמודד איתו, אני יכול להיות רגוע שהתוצאות יהיו the same כל הזמן. מאז שנכנסה מערכת ה-VCC למטבח שלי, אני מרגיש הרבה יותר מקצועי. דברים שאני עושה והעובדים שלי, הכל יוצא ממש איכותי. לא נשרף לי שום דבר. הרוגע שלי שאני נותן לטבח פעולה לעשות ואני יודע שהיא תעשה בצורה הכי מדויקת. 8 דקות והסל מתרומם לבד, אז לא צריך לסמוך על מתי הטבח זוכר להרים או לבדוק, הכל מדויק. מייצרים הרבה יותר מוצרים, הרבה יותר תבשילים, בשטח פיזי הרבה יותר קטן של המטבח. ב-VCC הכל מתבצע לי במהירות יותר גבוהה, בחיסכון של חשמל, של זמן. התבשילים יוצאים אחידים, הרוטב מתבשל יותר מהר, מים מתחממים במהירות, זה מקדם לי את הטבחים, מקדם לי את המטבח. הניקיון מתבצע במהירות C, בלי סירים מלוכלכים ומפויחים. כל טבח שניגש ל-VCC, אני יכול לדעת, גם אם הוא רק התחיל לפני יומיים, שמה שאני אגיד לו יתבצע בצורה הכי טובה, כי המערכת עובדת באופן עצמאי, באופן אוטומטי כמעט. הלוואי והייתי יכול להביא עוד 3 או 4 כאלה, והייתי מייצר הרבה יותר דברים, באחידות, בטעם, ובסופו של דבר הלקוח בסוף נהנה הכי הרבה. אני יכול לעשות בו הכל וגם בו זמנית. אני יכול לטגן דגים מצד אחד ואני יכול לבשל רוטב מצד שני. מאז שה-VCC נכנס למטבח שלנו, אני יכול להבטיח שכל לקוח שנכנס לפה לקבל מה שהוא אכל היום, הוא יכול לקבל גם בעוד שבועיים, והוא קיבל גם לפני שבועיים. הכל אחיד, הכל נשאר אותו דבר. אני מאוד רגוע שיש לי את המערכת הזאת במטבח שלי.